שומעים רגע? יש מחנה. כן, אשכרה מחנה אחרון. צריך להתעורר. יאללה עוז. גם הרגע שלנו הגיע. שינשיניסטים. מה? די נו. Let's go. יש מחנה לפנים והשחקנים עולים. מונופול, בוא לפה. יש פטל, שתי אוטו. שבט מגן, המקום, אווירה סגול אפור. הפיאסטה, אל תדאג, כולם פה רוקדים בהיי. רל, המורל אני מורל. מחנה שלא היה, אין מבנים, אל תבכו. יש הוואי, אל תדאגו. היידה חניכים עולים מתנן לפה. מה חשבתם שנגמר השיר? בקליט תהיה להיט. בביסקוויט במקלחות השיר שם בריבית. לא צריך יותר מרק לראות את המעלות עולות. לפחות יש ציליות, מחנה של חוויות. מחנש. טקה טקה טיק טיקי טק. ראית שמינית משכבת כזאת הנדלק. לא צריך יותר מילה הלך. תתקו ביעה ונחיבו במשחק. קאט. כולם פה נמכרו בסגול, עכשיו צריך בקול. איזה מונופול, טק טיק טיקי טק. יש מחנה לפנים והשחקנים עולים. מונופול, בוא לפה. יש פטל, שתי אוטו. שבט מגן, המקום,